אסור, אני מפרסם. איזה הם, פיצה. הם פעסור, אבל... אני אורז לחדר, אני עושה לילה לבן היום. עשיתי גם. איזה סוג שלכם, מרגריטה? מחקתי, אתי מחקה אוקיי. לי. איזה סוג שלכם אתם זוכרים במקרה? זה ירקות. ירקות, ואחרונה? אננס. מדהים, בתיאבון לכם. בטעות, ובאמת בטעות. לא, אני לא ידעתי, לחצתי עליהם.